الله يسعد صباحك كمان صباح المستمعين والمشاهدين. البرنامج راح يجي من المنطقة عرب ويهود، برنامج تقني وبالذات فيما يتعلق بموضوع الروبوتيكا وموضوع الأستروفيزيكا والطيران. طلاب مقربين من المدارس راح يكونوا يتعلموا مع بعض على أيدي مختصين هاي البرامج، والهدف أولا مشاركة بين مجتمعنا العرب واليهود والمعاونة بالذات في المنطقة. שיאפשר לכל תושבי האזור כולם להגשים את עצמם ואת הכישורים שלהם, מרחב שיעניק הזדמנות לכל אדם למצות את יכולתו בתחום הטכנולוגי, ליזום, לתכנן, לפתח ולייצר. מונה תהווה מנוף להשתלבות בתעשייה חדשנית פה בגליל ולחברה טובה יותר. אני רוצה כעת שנצפה רגע בסרט קצר שמראה את הדרך. וכל מי שבא לתרום למקום הזה, באמת, היום זה מאוד מרגש שמקום קטן כזה בתוך כפר משה כרום כנס כל כך אנשים מכובדים בשני המגזרים, המגזר הערבי והיהודי. הם מדברים על דו-קיום, זה דו-קיום אמיתי, זה עבודה משותפת, זה לא רק דיבורים, זה מקום משותף לכל המגזר וגם למשגב וגם לכרמיאל. זה רעיון שהתחיל, כן, בישיבה ביני ובין השר, וזה היה מאוד חשוב בשבילי לקדם את הרעיון הזה, לעשות חשיפה במיוחד למגזר הערבי לכל תחום ההייטק שהפחיד אותם כל הזמן, ומיוחד לבנות שאף פעם לא השתתפו לא בהייטק ולא רובוטיקה ולא בחלל, ויש להם פחד אדיר בתחום הזה. היה רעיון קודם כל לעשות חשיפה לכל התלמידים שידעו מה זה הייטק, ואז יהיה לנו תחום אחר ללמוד, כי אני חי בכפר, יש לנו אבטלה סמויה אדירה בתוך האקדמאים, כי כולם לומדים אותו מקצוע, כמעט חינוך מיוחד או מורות. הגיע הזמן שיהיה לנו תחומים אחרים. אני מקווה שהמקום הזה יהיה אזורי, אנחנו נשגב כמעט בכל האזור, שיהיה תמיכה אדירה, שיש לנו פעולה, ובסוף יהיה לנו הבנות במגזר הערבי שיהיו בתחום הזה הייטק ויתפתחו ויהיו עוד תוספת של כלכלה. התעניינות בדברים חדשים, לא מפחד, ובצד שני להיות מעשי מה אפשר כן לעשות. והאזור הזה הוא בנוי להיות מוקד של איזושהי טכנולוגיה שלאט לאט תתפתח פה. החליט לעבור לשלום אמיתי. מה זה שלום? קודם כל שאנשים יגיעו, ירגישו שאין מפנים אותם. מה שאנחנו צריכים לצעוק זה חיים ליהודים, חיים לערבים, חיים של אנשים שווים, מפני שזו היהדות. על פיה כל אדם נולד בצלם אלוקים. אין שום סיבה שבעולם שערבי כלשהו, צעיר או מבוגר, לא ירגיש במדינת ישראל שווה בערכו ושווה בהכנסתו. יש כבר היום ביישוב ערבי אלפי אקדמאים, לא כולם מועסקים. מונה זה התחלה צנועה, אבל היא דגם. אלא היו מונות כאלה, בכל הארץ היה שלום בארץ הזאת. מפני ש... המדע שווה לכולם. את המדע, את הטכנולוגיה, אי אפשר לכבוש בכוח, רק בידע. אי אפשר אלא לשתף פעולה מפני שאין לו גבולות. כאן באמת אדם לאדם חייב להיות אדם. ואומנם זו קבוצה קטנה, אבל התחלה גדולה.